שהפוס המתרבב חיים הזאת ישל אתמול. זה יום מאוד מיוחד בעבור מיה סולימן. לקראת הופעה ראשונה, רק שלה, על הבמה, היא נפגשת לחזרות עם הנגנים שיופיעו איתה. היום באנו, פעם ראשונה פגשתי את כל הלהקה שלי, פתאום כולם מכירים את כולם, פתאום נוצרת הדינמיקה הזאת באמת של להקה שהיא שלי. תראה לי מה הראשון שנראית? עד עכשיו התארחתי אצל אנשים בעיקר, ועכשיו פתאום זה משהו שהוא שלי לגמרי, זה כאילו עוד צימון דרך נורא גדול מבחינתי. היא רק בת 18, מאז שהיא זוכרת את עצמה, היא נושמת מוזיקה, כותבת, מנגנת, הכל בלמידה עצמית. לפני שנה וחצי החליטה לנצל את הפלטפורמה החדשה שהחלה אז לכבוש את העולם, טיק טוק, למוזיקה שלה. התחלתי לעלות לשם כל מיני סקיצות שלי עם הגיטרה או עם הפסנתר של בית פזמון כזה משירים שכתבתי, ואנשים פתאום התחילו להתלהב מזה, שיר מתחיל לתפוס, עוד שיר מתחיל לתפוס, ואז העליתי סקיצה מעזבי. עזבי, אני אשבור לך את הלב, עזבי, את לא מאמינה כמה שזה קורה. והוא פתאום התפוצץ. פתאום כאילו משהו קורה, משהו חריג קורה, משהו שלא קרה עד עכשיו. זה עידן שבו דברים קורים מהר, אבל מיה לא האמינה שזה יקרה כל כך מהר. אני רואה שאנשים מתחילים לעשות קאברים, והשיר עוד לא יצא, לא תכננתי להוציא את השיר. ואז באמת הלכתי לאולפן, הקלטתי את השיר, והתחיל כל הבלגן. עזבי, אני אשבור לך את הלב, עזבי, את לא מאמינה כמה שזה כואב. בספוטיפיי וביוטיוב היא צברה מיליוני האזנות, מבחן הפלייליסט ברדיו היה מוצלח פחות, אבל היא מאמינה בדרך שלה. הבאתי משהו אחר, שאנשים היו צריכים להתרגל אליו, והם עדיין מתרגלים אליו. אז הרדיו עוד לא קיבל את זה, זה היה להם משהו לא מוכר. ואני סוללת את הדרך שלי, אתה יודע, לאט לאט, אף אחד לא מתחיל בפסגה. בינתיים היא כבר הספיקה להיות זמרת אורחת בהופעות של אחרים, בכנסת הוזמנה לשיר ביום האישה, וגם התנדבה להופיע מול חיילים שמכירים כל מילה ומילה של שיריה. בקרוב היא תתגייס לצה"ל. אבל לא ללהקה צבאית, אלא למדור מדיה שמתעסק בטיק טוק, אינסטגרם ושאר הרשתות החברתיות. לאלבום שהיא מוציאה קוראים מטומטמת. מטומטמת שצריכה גמילה, אז הייתי חייבת לקרוא לזה ככה, כי זו המילה שהכי תפסה לי את העין. והיא מתארת את כל השיר. אז אמרתי שהיא תתאר גם את האלבום. מטומטמת שצריכה גמילה. אין הרבה יוצרות פה בישראל, במיוחד בתקופה הנוכחית שמוציאות אלבום בגיל כזה, ועוד בלי הגב הזה של רדיו. זה משהו שחיכיתי לו המון זמן, וסוף סוף בניתי כאילו איזה שירים אני רוצה שיהיו שם, איך אני רוצה שהוא יישמע. וכשהצלחתי לעשות באמת את כל הדברים האלה, החלטתי שאני מוציאה אותו. השירים שהיא כותבת לא מנסים להתחכם, אלא לבטא באופן ישיר את התחושות והרגשות שעולים בראש, ואולי בגלל זה לקהל צעיר קל להתחבר אליה. אני חושבת שזה מה שאנשים בסוף רוצים לשמוע, את האמת שלי עד הסוף. כי אם לא, למה הם שומעים את זה? הם שומעים את זה בשביל להתחבר, בשביל לשמוע את המילים שהם מרגישים בלב שלהם, את המחשבות שהם חושבים בראש שלהם. הרבה אנשים אחרי פרידה כל הזמן כותבים לי, מדברים איתי. אני יכולה להגיד לך שהיה טרנד בטיקטוק על אחד השירים שלי שבנות פשוט בוכות מול המצלמה כי רע להם עכשיו והן מזדהות למילים של השיר, אז זה כאילו בא להם, זה נכנס להם ללב. מוכן? תעמוד בצד שלי ותחבק אותי ותראה אוהב כזה. לרגע אחד היא לא זונחת את הטיקטוק, היא מתקשרת דרכו עם הקהל שלה, מתייעצת איתו על שירים. לעלות השיר הזה, לא לעלות השיר הזה, אתם רוצים שאני אוסיף את הקטע הזה, מה אתם חושבים? אני כל הזמן בתקשורת איתם, וזה נורא טבעי לי, כי אני נולדתי לזה, אני גדלתי לזה, אני עובדת דרך זה מהרגע הראשון. שני משוגעים עטיף שנריל אחד את השני. אם אומרים שלכל אדם יש 15 דקות של תהילה, מיה הצליחה לעשות זאת ב-15 שניות בטיקטוק. אלא שהיא מתכננת ליצור עוד הרבה זמן. מאז שהשיר יצא מה-15 שניות האלה, אני סוללת את הדרך שלי בצורה מאוד בטוחה. בונה את הקשר שלי עם הקהל שלי, מוציאה עוד ועוד שירים, מוצאתי אלבום. אני לאט לאט עולה, זה לא 15 דקות תהילה וזהו, אנחנו רק מתחילים. שרדתי אותך, אבל צילקתי את עצמי. תודה שבאת.